אימא'לה, איך אני מתרגשת. שנייה. אני הולכת להציג בפניכם את סדרת הטיפוח החדשה שלי, בייב, בשיתוף רמי לוי וגוד פארם, ואני מה זה מתרגשת כי זה יצא בול כמו שדמיינתי, וזה משהו שחיכיתי שיצא המון זמן. אז בואו נתחיל. מוס רחצה, הדבר הכי מושלם בעולם הזה, ההגזמה הפראית של 1, 2, 3, 4, 5, 6 ריחות שונים. What? אוי, אני מתרגשת. מגיל 5 אני מתקלחת רק עם מוס רחצה. אין דבר יותר מפנק ממוס רחצה. רציתי שכשאני מורחת את זה לגוף ושאני פותחת אותו בידיים, שהוא עדיין יהיה מוס, שהוא יישאר מוס, כי מה זה המוצר הזה? מוס. אם אני ארצה תחליב, אני אקנה תחליב, אבל אני קניתי מוס, נכון? אז מוס. אז המוצר הבא, ספרי כבר גוף, 3 ריחות. זה ספרי. זה שהוא מגיע בספרי זה הכי אסתטי בעולם, כי אתה לא צריך להכניס את האצבעות, וזה כאילו, אני כאילו כל היום ככה. כזה. והריח אין דברים כאלה. באמת, אני אומרת לכם בנות, ריח שנשאר איתכם, וזה כזה שובל של ריח שהולך איתכם, ונותן גלואו של החיים. אימא'לה, די, אין לי כוחות, באמת. אין מה לעשות, אני יכולה להעיד שזה גאוני. 5 תחליבי רחצה. מה זה? אני לא אובייקטיבית, אבל מה זה היופי הזה? זה נחת, ככה נראה נחת. כל המקלחת מתמלאת בריח של הסבון, ואז כאילו זה ריח של נקי, ווואו, איזה כיף זה. מה יותר כיף? אתה יוצא מהמקלחת, אתה עדיין ממשיך להריח על עצמך, או על עצמך, את הסבון. בלי לשבור, אגם, בלי לשבור.